שלום וברוכים הבאים לערוץ טוב. אתם יכולים לצפות בנו באתר האינטרנט שלנו ובערוץ היוטיוב שלנו. איתי ברוך מרזל, מייסד מפלגת עוצמה יהודית. שלום ברוך. שלום וברכה. שלום לך. תאמר לי ברוך, אני אגש ישר לעניין. אנחנו עדים היום שבוע לפני מערכת בחירות, שבוע לפני יום הבחירות, אנחנו בעצם שומעים כל מיני קולות על הכהניסטים והכהניזם, וביבי רץ עם הכהניסטים, כולם מפחידים אותנו מהכהניסטים. מה כל כך נורא בכהנה? ברב כהנה. הרב כהנה זצ"ל השם ייקום דמו, הוא היה היחידי שתפס את השור בקרניו וחיפש פתרונות שלמים לבעיות שיש בעם ישראל. חיפש מה עושים עם הנושא של היהדות של המדינה, הצוויון של המדינה, מערכת המשפט לא סתם רדפה אותו, כי הוא זיהה את הסכנה לפני 40 שנה, ואותו דבר גם בנושא של הערבים שרוצים לחלוטינו פה, מה עושים איתם. והרב כהנה זצ"ל השם ייקום דמו, אגב, כשאומרים לו הרב כהנה צדק, אז הוא אומר, מה פתאום? שום דבר זה לא שלי, הכל זה היהדות, הכל מופיע בתורה, הכל מופיע בספרים הקדושים. כן, אבל אז אומרו שאפשר לפרש את הספרים, אתה יודע. האמת מפחידה, האמת מפחידה, למה רודפים אותנו? אנחנו מפחידים, כי אנחנו הולכים עם האמת, בלי חשבונות. תאמר לי, ברוך, שאלה, בכל זאת, האמת מפחידה, בסדר, וכל אחד יש לו את האמת שלו. אני מסתכל עכשיו, בואו נסתכל רגע כניטרלי, הרב כהנה לא רצח, לא מימן פלוגות טרור, לא עלה לקבר של רוצחים, טרוריסטים, כמו שעלתה תמר זנדברג, ראש מפלגה, עלתה לקבר של ארכי רוצח, אז איך זה שאת אלה מקבלים? ופה מתבצעת דה-לגיטימציה שגם עוברת בציבור בצורה כזו. הרב כהנה, קודם כל יש לו פרק שאי אפשר לערער עליו של זכויות עצומות, תחת שערי ברית המועצות, נלחם על הגנת יהודים בארצות הברית ובכל העולם, יום אחד התגלה הקשרים שמה שהרב כהנה תרם למוסד ולביטחון ישראל במשך שנים, גם בחול וגם בארץ, זה עדיין דברים שלא ידועים, אבל יום אחד זה יתגלה. רב כהנה, היהודים, המון המון זכויות לכולי אלמה. רק שהוא הגיע לארץ והתפלא שהקמנו אחרי 2000 שנה מדינה יהודית, ויש פה זרמים גדולים שרוצים להפוך אותו למדינה ככל העמים, להפוך אותו למדינת כל אזרחיה. להחריב את היהדות של המדינה. ואז הוא מגלה מה שעשו לתימנים כשעלו, עשו לעדות המזרח כשעלו לארץ. ורואים שיש פה מגמה שהולכת ומתמשכת של אנשים שרוצים להחריב את היהדות ואת הדת, ומוכנים גם לסכן את ביטחון ישראל במסגרת מדינת כל אזרחיה. הרב כהנה היה זה שאמר המלך חירום, וצריך לפתור את הבעיה, צריך להילחם בבעיה, וזה יותר מפחיד מטרוריסטים וכל דבר אחר, כי זה בעצם מגלה את הערווה של השמאל, ושל גם של הימין, גם הימין, מי שנלחם ברב כהנה הכי הרבה, היה ליכוד, כי הרב כהנה היה אמור לקחת, מה שהיום עושה איתמר בן גביר, הרב כהנה היה אמור לקבל בין 10-15 מנדטים מהליכוד, אז הליכוד עמד, דן מרידור ומיכה רייסר וכל מיני כאלה אנשים, עמדו בראש המערכה לפסול את הרב כהנה, כי הם פחדו על הכוח שלו. והאמת היא מאוד מאוד מפחידה אנשים שרוצים את השקר, השקר מפחד באמת. אז אתה בעצם אומר, כל הטענות של גזענות זה בעצם כיסוי לבריחה מהאמת. בעצם במקום לבוא ולהודות על האמת או להצטרף אליה, אז אומרים, לא, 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 הוא גזען, אנחנו ככה בעצם מכסים את עצמנו ונלחמים במי שצועק המלך הוא עירום. גזענות זה שקר,
ששקר שאומרים אותו אלף פעמים לא הופך לאמת. אנחנו נלחם באויבים שלנו, אנחנו נלחם ברוב הערבים שרוצים להשמיד אותנו, כל מי שתומך ברשימה המשותפת, כל מי שתומך ברם, כל מי שלא רוצה שיהיה פה מדינה יהודית, כל מי שתומך בחמאס, בחיזבאללה, בפתח, בכל הארגונים האלה, וזה רוב הערבים בארץ ישראל, הוא אויב שלנו, ואנחנו צריכים להוציא אותו מפה לפני שהוא הורג בנו ומסכן את קיומנו פה. אני יכול לומר, דבר אני יכול לומר, אפשר להגיד על יהודי בכלל ועל הרב כהנא בפרט. אנחנו האחרונים שעומדים בקריטריון של גזע. כי כדי להיות גזען, אתה צריך לשנוא ערבי רק בגלל מוצאו, או רק בגלל צבעו, או וכו'. אם מחר ערבי מתגייר, גיור כהלכה, כמו שצריך, יכול להתחתן עם הצאצאים שלי. אבל אנחנו נמצאים במצב שהשקר מנצח, ולפיד יכול לדבר על הנושא של צבא, למרות שהוא לא היה בצבא באמת, הוא השתמט. וליברמן מדבר על גיוס בלי ישיבות, למרות שהוא לא היה לוחם גדול בצבא. השקר הוא חזק. ולהגיד גזענות זה בעצם הכחשת שואה. זו הכחשת שואה מודרנית, שאתה בא ואומר שיהודי הוא גזען, אתה בעצם אומר שהנאצים לא כל כך לא רואים, גם יהודים הם כאלה. אנחנו, אין לי שום דבר נגד ערבי בגלל שהוא ערבי. אם היה פה סיני וגם יהודים, אופר כסיפי שתידי הוא לא פחות מאחמד טיבי. אבל כל מי שרוצה להילחם בנו, אנחנו לא נותנים את הלחי השני, אנחנו לא שייכים לדת הזאת. המלחמה שלנו נגד אויבינו, זה בעצם סיכום הדברים, באופן הכי ברור, זה לא גזענות. יש פה אמירה מאוד ברורה.